לפני שבועיים התחלנו ללמוד את הסיפור הראשון בסיפורי מעשיות. אמרנו שכמו שמתחילים את התורה מההתחלה, אז ככה גם בלימוד של הסיפורי מעשיות מתחילים את זה מההתחלה. וקצת נזכיר בקצרה מה שדיברנו בסיפור הראשון שנקרא מעשה מעבדת בת מלך. ואנחנו יודעים שהסיפורים של רבנו זה דרך של משל ורמז, רמזים מאוד עמוקים שרבנו מלמד אותנו את כל יסודות בריאת העולם, דרך הנהגת העולם. בתוך הסיפורים נמצא כל מה שעובר על כלל ישראל ועל כל אחד מאיתנו באופן פרטי, נמצא כל זה נרמז בתוך הסיפור. רבנו בחוכמה מאוד גדולה הלביש הרבה הרבה חוכמות וסודות ויסודות של כל דרך בריאת העולם בתוך הסיפור. מה שהספקנו ללמוד מהסיפור הראשון, שנחזור על זה בקצרה, שרבנו מספר שהיה מלך שהיו לו 6 בנים ובת, והיה אהבה גדולה ושעשועים גדולים מאוד בין המלך והבת שלו, ויום אחד התוועד איתה ביחד ונזרק מפיו של המלך הדיבור, נעשה ברוגז עליה, ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. בלילה הלכה לחדרה ובבוקר לא ידעו איכני, הבת נעלמה. בהמשך הסיפור מסתבר שמה שהמלך אמר באמת זה מה שקרה, שעד לא טוב לקח אותה. והיה עוזר מאוד מאוד קרוב למלך, השני למלכות, שראה שהמלך מאוד בצער איפה הבת שלו, ואז מחמת שראה השני למלכות את צער המלך, השני למלכות אמר למלך שיתנו לו סוס משרת ומעות, ואמר אני אצא לחפש את הבת מלך האבודה. והוא התחיל ללכת לחפש אותה, וכשרבנו מספר על היציאה שלו לדרך, הוא אומר, הלך לבקשה, והיה מבקשה מאוד, זמן מרובה מאוד עד שמצאה. ובסוגריים, רבנו הוסיף, אתה מספר איך ביקשה עד שמצאה. זאת אומרת, שכל הסיפור הזה, הוא מצא אותה. שם מספרים לנו כל מה שעבר עליו, עד שהוא מצא אותה. והיה הולך ואנה זמן רב, ובמדבריות ובשדות וביערים, והיה מבקשה זמן רב מאוד, והיה הולך במדבר. אז זה התחלת הסיפור. נזכיר קצת מה שדיברנו עד בשבועיים האחרונים, המלך זה מרמז על הקדוש ברוך הוא, והבת מלך זה מרמז על האמונה, זה מרמז על המידות, זה מרמז על הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. וכבר בבריאת העולם, שהיום הזה שהוא התוועד איתה, ואמר שלא טוב ייקח אותך, זה יום בריאת העולם. כל סדר בריאת העולם, כמו שמובא הרבה בספרי המקובלים, בזוהר הקדוש, בכתבי רבנו הארי הקדוש, וכן בחז"ל, רק שבחז"ל זה יותר בדרך של רמז, רק בזוהר ובכתבי רבנו הארי, הדברים הרבה הרבה יותר מפורשים, ושם הזוהר הקדוש מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. באמת הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך כזאת, שהמידות של האמונה, המידות שלנו, הדפוסי ההתנהגות שלנו, הם באמת ירדו לתוך מציאות הלא טוב. וזה גורם שכל אדם שבא לעולם הזה, הוא בא באמת למציאות שלא טוב. מה הכוונה מציאות שלא טוב? זאת אומרת שיש לנו הרבה פעמים, יש לנו הרבה מאוד ספקות, בלבולים והסתרות מהאמונה. זה דבר אחד. דבר שני, יש לנו הרבה פעמים מידות לא טובות. זה מתנה טובה שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מאיתנו, שיש לנו מידות לא טובות. אנחנו, האדם שלא יודע שיש לו מידות לא טובות, הוא הרבי מקוצק אמר שאין לך בעיה יותר גדולה מזאתי, שאדם לא יודע שיש לו מידות לא טובות, הרי רק קצת מרגיזים אותנו, אז והוא יכול לכפר עוון מה שאנחנו יכולים לעשות, זה וכן הלאה, זה בכעס, זה בקינה, זה בכבוד וגאווה, זה בחינה שנייה, שגם הכל נובע מצד שהמלך גזר שלא טוב ייקח אותך, את המידות שלנו הלא טוב לקח, זאת אומרת שיש לנו מידות לא טובות, זה כוונת הדברים הלכה למעשה. והדבר, החלק השלישי, זה שיש תאוות מיותרות של העולם הזה. אנחנו רואים, ברוך השם, אולי יש מניין בדור שלנו שאין לו ניסיונות, אבל ודאי, ודאי, רובנו ככולנו, אנחנו רואים, יש לנו כל הזמן, אם זה מתאוות ממון, אם זה תאוות אכילה, אם זה תאווה ידועה, שיותר קשה מהכל. אז הכל ביחד, כל זה בעצם מציאות שהקדוש ברוך הוא רצה שתהיה, והקדוש ברוך הוא מעצמו גזר שלא טוב ייקח אותך, זה כמו שאמרנו, את האמונה, את המידות ואת התאוות שלנו,
זה הרבה לבושים, הרבה התלבשויות שלא טוב שמתלבש עלינו, ואז אנחנו באנו לעולם, שלחו אותנו לעולם הזה, וזה השני למלכות שבא לעולם, זה כל אחד מאיתנו זה נקרא השני למלכות, שבאנו לעולם הזה לברר ולתקן, להחזיר את הבת מלך אל המלך. מה הכוונה להחזיר את הבת מלך אל המלך? בשלוש בחינות שדיברנו, להחזיר, לזכות לאמונה שלמה. עכשיו, האמונה שלנו, גם אדם שהוא ברוך השם, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא מתפלל והוא לומד ומשתדל לעשות ככל יכולתו, עדיין זה לא אומר שהאמונה שלו שלמה. זאת אומרת שיכול להיות שיהיה לו איזה ניסיון, איזושהי התמודדות, ופתאום הוא רואה שהוא רחוק מאוד מהאמונה. האמונה היא לא שלמה. אמונה שלמה זה שאדם, הצדיקים יחידים בדורות שזכו לזה, אז כל רגע ורגע, כל שנייה ושנייה, הם ראו את הקדוש ברוך הוא לנגד עיניהם. זה הבחינה שאומר דוד המלך, שביתי השם לנגדי תמיד. אז יש מדרגה כזאת, ודאי שאנחנו לא במדרגה הזאת, וברגע שמעמידים אותנו באיזשהו ניסיון, אז מיד אנחנו שוכחים את הקדוש ברוך הוא, מתעסקים בעניין עצמו, אולי אחרי שעה, שעתיים, במקרה הטוב, אם לא יום יומיים, אם לא שבוע שבועיים, חוזרים לקדוש ברוך הוא. פתאום נזכרים שיש את הקדוש ברוך הוא בעולם. אז זה העבודה ובירור של האמונה, ולשם כך באנו לעולם, להחזיר את האמונה לקדוש ברוך הוא. לעתיד לבוא, כל הבריאה כולה תראה את הקדוש ברוך הוא עין בעין. זה לא יהיה בזה כבר עבודה. זה משיח צדקנו יבוא, יתחיל לגלות את זה, שלב אחרי שלב, יתחיל לגלות את זה. אז הבחינה הראשונה זה העבודה שלנו בתוך מציאות של הסתרת פנים, אנחנו צריכים לגלות את האמונה בקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של הסתרת פנים. הדבר השני זה תיקון המידות, כי הבחינה השנייה שהבת מלך הלכה אל הלא טוב, זה המידות הלא טובות שלנו, וכפשוטו זה לתקן את המידות שלנו, להפוך כעס לסבלנות, להפוך קינה לעין טובה, לא לקנות בשני, הפוך, אם הוא מצליח לשמוח בהצלחתו, וכבוד וגאווה, להחזיר את הכבוד ואת הגאווה למי שראוי לו, מי ראוי לו שיכבדו אותו, למי יש לבושים של גאווה אמיתיים? לקדוש ברוך הוא, השם לבוש, השם גאות לבש, באמת כל הכבוד והגאווה שייך לקדוש ברוך הוא. מה הכוונה שהכבוד שייך לקדוש ברוך הוא והגאווה שייך לקדוש ברוך הוא? אדם מתגאה, בדרך כלל על מה אדם מתגאה? על תכונות, איזה כישרונות מיוחדים שיש לו. אדם יש לו חוכמה מיוחדת, אז הוא יכול להתגאות בחוכמה שלו. אדם קיבל עושר גדול, אז יכול להתגאות בממון שיש לו. אולי יש לו כישרונות שהוא בכל מצב הוא מסתדר ויודע איך להעניק כל דבר. זה גם, זה מתנה, זה כישרון. אז מזה אנחנו נכנסים לגאווה. וזה הגאווה שלנו. ובאמת, למי ראוי הגאווה הזאת? לקדוש ברוך הוא. מדוע לקדוש ברוך הוא? כי מי באמת נתן לנו את היכולות האלה? אם אדם זכה להיות חכם, הוא מאוד כישרוני וחריף, כל דבר הוא מבין מאוד טוב. זה יפה, זה ברוך השם, קיבלת מתנה טובה. אבל תזכור, מי נתן לך את החוכמה? הקדוש ברוך הוא ברגע אחד יסגור לך קצת את האור, תראה שאתה הטיפש הכי גדול בעולם. זה ברגע אחד יכול להשתנות מהחוכמה הכי גדולה לשטות הכי גדולה בעולם. אז גם אם עכשיו עם אדם יש לו הרבה ממון, ודאי שהממון זה לא שלך. קיבלת את זה, מה זה האדם עשיר בקדושה? כחזל אומרים, יש עושר השמור לבעליו לברכה, ויש עושר השמור לבעליו לקללה. מה זה הברכה? להיות עשיר עם ברכה. עשיר עם ברכה זה מאוד מאוד פשוט, זה הדבר הכי פשוט בעולם. להבין שאתה פקיד בבנק, אתה לא, ולא מנהל בנק, אתה פקיד בישנב של הבנק. מה זאת אומרת? אתה צריך לדעת, קיבלת הרבה ממון, תשתדל בכל כוחך, כמה שיותר, לעסוק בצדקה, תעזור, ברוך השם, יש עניים בעולם, יש תלמידי חכמים שיש להם כל מיני קשיים, תראה כמה שאתה יכול יותר לעזור להם, זה לא הממון שלך באמת. אז ברגע שאדם זוכה להבין, יש לי הרבה כסף, תגיד לקדוש ברוך הוא תודה שיש לך הרבה כסף, אבל תזכור איזה תפקיד קיבלת, אתה עובד בעמדה, באשנב בבנק, לא יותר מזה, לא מנהל בנק, לא כלום, אתה רק צריך לראות, לחפש אנשים שצריכים ולתת להם. זה נקרא עושר השמור לבעליו לברכה. אבל ברגע שאדם נופל ביצר הרע של לאסוף את הממון, אוסף, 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 יש כזה דמיון כזה. הבן אומר שמי שנפל בתאוות ממון, אז נדמה לו שנפלה פתקה משמיים שאומרת לו שהוא צריך לדאוג לכל הדורות שיבואו אחריו. זה צריך 10 דורות אחריו, הוא צריך לאסוף ממון ל10 דורות, לבנים שלו, לנכדים שלו, לנינים, ועד 10 דורות הוא חייב לדאוג להם, אין מי שידאג להם.
זה, הוא חייב לזה. אז אדם אוסף, אוסף, אוסף ממון, על זה חזל אומרים, אומרים חכמנו, אומרים חכמנו, זה עושר השמור לברכיו לכללה. אז זה דוגמאות של עמידות שאנחנו צריכים להחזיר אותם, להחזיר אותם אל הקדושה, להפוך. אין מציאות שאדם בא לעולם ואין לו מידות לא טובות. זה כל אחד יש לו מידות לא טובות. ואנחנו לא אשמים בזה שיש לנו מידות לא טובות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה במתנה שעל זה נעבוד בעולם הזה. זה צריך לדעת כלל גדול. ואם יש איזה בן אדם שאין לו שום מידה לא טובה, אין לו שום טובה של העולם הזה, הוא לא מוגדר כבן אדם. זה הגדרה של מלאך, זה לא הגדרה של בן אדם. בן אדם זה אדם, זה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כך. עם כל הבחינות האלה, יש מדרש שהוא כמעט מדרש פליאה. המדרש מספר שהיה מעשה במלך אחד שהיה חכם גדול מאוד בחוכמת הפנים. הוא היה רואה פנים של בן אדם, הוא היה יודע להכיר ישר את כל התכונות שלו. המלך הזה היה חי, כך אומר המדרש, בתקופת משה רבנו. הוא שמע ששמעו של משה רבנו התחיל ללכת בכל העולם. אדם קדוש, צדיק גדול מאוד. המלך הזה רצה מאוד להכיר ולדעת מה זה, מי זה האדם הזה, משה רבנו. הוא היה לו צייר, והצייר הזה היה מומחה לצייר בצורה מאוד מדויקת פנים. והוא שלח את הצייר הזה, אמר לו, תשמע, משה רבנו נמצא עם עם ישראל במדבר, לך לשם, תצייר את הפנים שלו, תבוא, אני רוצה לראות את הפנים של האיש המפורסם הזה, שמתפרסם עכשיו בכל העולם. באמת כך היה, הצייר הלך וצייר את הפנים של משה רבנו. בשעה שהוא בא ל... הוא הביא את הציור הזה למלך, המלך הסתכל, והיה חכם גדול מאוד בחוכמת הפנים. הוא אמר, לא יכול להיות, אתה התבלבלת, לא ציירת את משה רבנו. אז הוא אמר לו, למה? אני יודע, אני שאלתי, ביררתי, זה משה רבנו, זה לא מישהו אחר. הוא אמר, אני רואה בפנים שלו את כל המידות הרעות שיש בעולם. כל התאוות שיש בעולם אני רואה במשה רבנו. כך הוא אמר. כך זה לשון המדרש. זה מובא בכמה וכמה מהצדיקים המדרש הזה, מגדולי ישראל. אז שואלים על זה, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אדרבה, המדרש הזה מספר לנו באמת את גדולתו של משה רבנו. משה רבנו, הוא נולד עם נשמה גבוהה מאוד מאוד. כשהוא נולד, כל הבית התמלא אור. אבל כשהוא גדל, למשה רבנו היה הרבה עבודה. משה רבנו לא הגיע למדרגה שלו ולמעלה שלו מתוך זה שהוא נולד קדוש וטהור. אלא הוא זכה למעלת הקדוש והטהור. ויש מדרש רבה, חומש במדבר, פרשת חוקת, כתוב שם שהיה אחד מהצדיקים שהיה יותר חכם ממשה רבנו. מי זה? המדרש אומר, רבי עקיבא. המדרש מסביר שהרבי עקיבא, הוא היה תנה, הוא היה יותר חכם ממשה רבנו. כך כתוב במשמעות המדרש. אומר על המדרש הזה, רבנו הארי הקדוש, אומר בלשון הזאת, אומר, ובאמת מצד השורש, רבי עקיבא היה יכול להיות חכם יותר גדול ממשה רבנו. אלא שמשה רבנו בזכות מעשיו העצומים זכה להיות יותר גדול ממנו. זאת אומרת שמשה רבנו הוא זכה להיות במדרגה שלו, לא שהוא נולד עם כפית של דבש מבחינת מידות ותאוות והכל היה לו קל. לא היה לו קל, היה לו קשה מאוד. היה לו מלחמות מאוד מאוד גדולות. לכן שמעתי לפני כמה שנים מהרב ברלנד שליטה, שחיפשתי את זה, לא מצאתי את המקור, אבל כך שמעתי שגם כזה מדרש חזל, אבל אני לא ראיתי את זה בפנים, שמעתי את זה מהרב. שהרב אמר שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, או לפני זה, איך משה זכה להיות משה? משה רבנו זכה, הוא הלך שנים. אנחנו צריך לדעת, בתורה אנחנו, יש לנו 60 שנה שאנחנו לא יודעים מה קורה עם משה רבנו, בתורה. מדוע? משה רבנו ברח ממצרים, מפרעו, הוא היה בערך בגיל, אומרים, בחזל, בין 15 ל-20. מגיל 15 עד 20 הוא ברח מפרעה, ברח ממצרים. מתי אנחנו פוגשים את משה רבנו עוד פעם? פעם נוספת, שהקדוש ברוך הוא מתגלה לו בסנה, והוא רואה את צאן יתרו אחר המדבר. מה זה אחר המדבר? הזוהר הקדוש אומר, הלך, היה הולך ומדבר, היה כל היום מתבודד במדבריות משה רבנו. מתי זה היה שהקדוש ברוך הוא התגלה אליו? מכמה הוא היה? כתוב, הוא היה בן 79. זאת אומרת שבערך מגיל 15-16 עד גיל 79, אנחנו לא יודעים מה נעשה עם משה רבנו. מה הוא עשה כל השנים האלה, משה רבנו? אז היה, כל השנים האלה, הוא צעק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי מקנאה, תציל אותי מתאווה, תציל אותי מכל המידות הרעות. שנים על גבי שנים, הוא הלך במדבר וצעק לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תציל אותי, אני יודע מי אני.
אני יודע שאני יכול להיות, כך כתוב באחד הצדיקים פרי הארץ, הקדוש, משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אני יכול להיות בלעם, יש לי את השיגונות הכי גדולים בעולם, אני יכול להיות בלעם, תציל אותי לא להיות בלעם. לכן זה מובה. זה ש... מה ששמעתי מהרב, מהרב ברלנד שליטה שאמר, שבשעה שהקדוש ברוך הוא התגלה למשה רבנו בסנה, ואמר לו משה, לך תיגל את עם ישראל, אתה הגואל. משה רבנו, הרי כתוב, שבוע ימים הוא התווכח עם הקדוש ברוך הוא. למה הוא התווכח איתו שבוע ימים? הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מחילה, אבל זה לא שייך. זה לא שייך שאני אלך לגאול את עם ישראל. אתה יודע, מי אני? אני, ככה, זה הרב אמר. שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אני, כל כולי זה הנחש בעצמו. איך אתה יכול להיות שאתה שולח אדם שכל כולו הנחש מעובר בו, איך אתה יכול להיות שאתה שולח בן אדם כזה לגאול את עם ישראל? קדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו אתה יודע שאתה הנחש כל, כל, כל כולו בתוכך, כל המידות הרעות, כל התאוות, כל השיגונות בתוכך. ברגע אחד לקח ממנו את המש חדחוויה, זה נקרא כל אחיזת הנחש הרע באדם, והפך אותו להיות קדוש בתור. אז הוא נתן לו את זה במתנה. קדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו את זה במתנה. אבל למה משה רבנו זכה לקבל את זה במתנה? כי עשרות שנים הוא הלך וצעק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי. מהצעקות האלה הוא זכה לקבל את זה במתנה. אז על זה אומר רבנו, שבאמת האדם בכוחו לא יכול להתגבר על הרע. אדם באמת בכוחו לא יכול להתגבר על הרע. אלא מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנחנו יכולים לצעוק לקדוש ברוך הוא. זה הבחירה שלנו. הבחירה שלנו זה לדעת את האמת, ולצעוק הרבה הרבה לקדוש ברוך הוא שיציל אותנו. לכן מכאן, מה שרבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. כל העולם חייב לעבור בדרך הזאת. כל העולם חייב לרדת אל מציאות הלא טוב, ולחפש דרכים, ולצעוק הרבה לקדוש ברוך הוא, תציל אותי. וברגע שאדם באמת זוכה הרבה לצעוק לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מציל אותו. אין בכוחותינו להתגבר על שום דבר של היצרה. לעשה זה גמרא מפורשת. לולא הקדוש ברוך הוא עזרו אינו יכול לו. אז זאת אומרת שאנחנו צריכים עזרה של הקדוש ברוך הוא. שמעתי לפני כמה שנים, באחד מהצדיקים, מאדמור מפוריסוב, שאמר שיש בזה סוגיה, יש בזה קושייה. שכתוב, חז"ל אומרים, לולא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. השאלה היא כזאת, כמה תלוי באדם, כמה תלוי בעזרה של הקדוש ברוך הוא. אז ברגע שאדם מתחיל קצת את העבודה על המידות, אז הוא רואה 50% תלוי בקדוש ברוך הוא, 50% תלוי בי. אחרי שהוא קצת הולך עם תפילה וזה, פתאום הוא אומר, לא, זה, אם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לי ב-60%, אני לא יכול. אני יכול לתת 40%, אבל לא יותר מזה, אני צריך 60%. אמר עוד, יעבור עוד כמה זמן, פתאום הוא יראה שהוא 30% יכול לעשות, והקדוש ברוך הוא יכול לעשות, צריך לעשות 70%. אחרי שנים, האדם יראה שכל מה שהוא יכול לעשות זה רק דבר אחד. להגיד לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא עוזר לי, אני לא יכול אפילו להרים יד כנגד היצרה. אז זה 100% הקדוש ברוך הוא. מה שלנו נשאר זה רק לצעוק לקדוש ברוך הוא, תציל אותנו. אז זה, כל העולם חייבים לעבור את הדרך הזאת. וזה מה שרבנו אומר, השני למלכות, שאמר למלך, אני הולך להביא, אני הולך לחפש את הבת מלך, זה כל אחד מאיתנו. כל יהודי הולך לחפש את הבת מלך, להחזיר אותה. ונראה קצת דוגמאות לדבר. נקרא קצת דוגמאות בהיסטוריה של עם ישראל. קודם כל, הדבר הראשון שהדבר מתקיים, אין בגברים ואין בנשים, בנשמות ישראל. גם בני ישראל וגם בנות ישראל חייבים לעבור את הדרך הזאת. נתחיל אבל לראות איך זה מתקיים בבנות ישראל. עכשיו זה שייך לפרשיות השבוע. אברהם אבינו, הוא לוקח את שרה. היא הבת מלך הפרטית שלו. מאיפה הוא מוציא, מאיפה הוא לוקח אותה, את שרה? איפה שרה, באיזה בית היא גדלה? צריך לדעת, אבא של שרה זה היה אח של אברהם, קראו לו ארן. אבל אבא שלהם זה אבא של אברהם, סבא של שרה. מי זה? תרח. תרח. רוב ימי חייו, מי זה תרח? מה תרח עשה רוב ימי חייו? היה גדול, אחד מגדולי עובדי עבודה זרה. זאת אומרת שסבא של שרה אימנו, היא גדלה בבית של עובדי עבודה זרה שרה אימנו. מדוע? שרה אימנו, זה השכינה הקדושה, זה האימא של כלל עם ישראל. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נותן לה לגדול בכזה בית? זה הכל יוצא מהכלל הזה, שהלא טוב ייקח אותך. חייבת לעבור את הדבר הזה. לאחר מכן, אני נראה את זה ממש עוד שבוע, בפרשת השבוע. יצחק עכשיו, שהגיע זמנו להתחתן, הוא כבר היה כבר בן 40, יצחק, אברהם אבינו יודע, ברוח הקודש, צריך לחתן אותו. צריך, הגיע הזמן של החתונה. הוא שולח את העבד שלו, את אליעזר, להביא
את האישה של יצחק. מי זאת? רבקה. רבקה אמנו, אחת מהאימהות הקדושות. רבנו אומר, כל אחת מהאימהות הקדושות היה ממש אור השכינה. כל השכינה הייתה עליהם, על האימהות הקדושות. אז רבקה, הצדיקה, אחת מהצדיקות הגדולות ביותר בכל הדורות. מי זה אבא שלה? מי זה אח שלה? באיזה בית היא גדלה? אבא שלה זה בתואל, אח שלה זה לבן. אומרים חז"ל, כתוב את זה הרבה בזוהר הקדוש, אין בית יותר טמא בכל העולם מהבית של לבן. לבן זה שיא הטומאה של העולם. שם בבית הזה היא גדלה, רבקה. איך זה יכול להיות, צדקת כזאת היא לא יכולה, קדוש ברוך הוא לא יכול לסדר שהיא תיוולד במאה שערים, שם בתולדות אהרון, אצל הצדיקים, שאבא שלה יהיה איזה אדמור. מי זה אבא שלה? בתואל, הקליפה הכי גדולה בעולם, זה אבא שלה. איך הקדוש ברוך הוא מסובב כאלה סיבות שרבקה תיוולד בכזה בית, כל זה משתלשל ונובע מהעניין הזה שהלא טוב ייקח אותך. ובזה, יש בזה נקודה, שאברהם אבינו, הוא היה בן 140, שהוא אמר לאליעזר, העבד שלו, לך לחרן, ואליעזר ידע מה זה חרן, הוא בעצמו הרי בא משם, הוא ידע מה זה חרן, הוא הכיר את חרן. אז אברהם אבינו, לך לשם, לך לבית הכי טמא בעולם, לבית של לבן ובתואל, ותביא לי משם אישה ליצחק. פה אומרים חז"ל, איזה קושייה גדולה הייתה לאליעזר. לאליעזר הייתה קושייה עצומה. הוא אומר לאברהם אבינו, הוא רומז לו, לא נעים היה לו להגיד לו בהדיה. הוא אומר לו, אתה יודע שיש לי בת. הבת שלי, אומר אליעזר לאברהם, אתה יודע איפה היא נולדה? אתה יודע, איזה, יודעים את הבית ספר שהיא גדלה. אתם יודעים, יש בירושלים וגם בבני ברק, בית ספר שהוא נחשב בית ספר מאוד מאוד טוב לבנות, קוראים לזה אוהל שרה. יש בית ספר שיקרא אוהל שרה. אליעזר אומר לאברהם, הבת שלי לא למדה בבית ספר אוהל שרה. איפה היא למדה? באוהל שרה בעצמו. מי הייתה המחנכת של הבת של אליעזר? שרה אימנו, הייתה המחנכת שלה. הוא לא מבין, אליעזר לא מבין את אברהם. אומר לאברהם אבינו, הבת שלי היא נולדה באוהל שלך. שרה אימנו, הקדושה והתאורה, היא המחנכת שלה כל ימי חייה. הבת שלי לא יודעת אף אחד, שלא יודעת כלום. אתם יודעים, מי זאת הייתה הבת של אליעזר? זו הייתה הצדיקה הכי גדולה. אברהם אבינו אומר לו, לך לחרן, תביא את הבת שלי. למה הדבר דומה? רק לקרב את זה קצת לימינו. היום יש איזה אחד מהצדיקים של הדור, אומר לגבי שלו, תיסע לסדאם חוסיין, לבית, למשפחה של סדאם חוסיין, מי שנשאר שם, תביא את הבת שלו, אני רוצה לחתן אותה עם הבן שלי. אז כתוב שאליעזר הלך, היה לו תמיהה עצומה, היה לו תמיהה עצומה, איך יכול להיות שאברהם אבינו שולח אותי לכזאת שליחות, אבל הוא מתבטל הצדיק, כי אני לא מבינים את הצדיק. אז הרב אמר, הרב בנן פעם אמר, כתוב שהוא בא, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, תן לי סימן שאני יודע מי זאת. אני יודע פה, כולם פה עבור רחום מכפר אבון. זה כמו לשלוח עכשיו זה, מישהו לשיא הקליפות, להביא איזה בת, אישה לצדיק של הדור. אז הוא לא ידע. אז כתוב שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, תן לי סימן. איך הוא ביקש ממנו, והנה רבקה יוצאת וקדה על שכמה. כך כתוב, והנה רבקה יוצאת וקדה על שכמה. מה זה וקדה על שכמה? אומרים חז"ל, וקדה על שכמה ראשי תיבות עשיו. וקדה על שכמה זה ראשי תיבות עשיו. מיד אליעזר ראה ברוח הקודש שהיא עתידה להוליד את עשיו. אומר, עוד יותר קשה לו על אברהם אבינו. איך אברהם אבינו? למי הוא שולח אותי? אני כבר רואה את הצאצאים. אני הולך לראות שהרשע הכי גדול בעולם הולך לצאת מהאישה הזאת. הבחורה הצעירה הזאת, והוא רוחו מכפר אבון. זה ברור שזה יהיה ככה. מי זה אבא שלה? מי זה אח שלה? זה ודאי, היא תוליד את עשיו. אז הוא נשאר בתמיהה עצומה אליעזר, ואמר על הקדוש ברוך הוא, אני לא מבין כלום, אני מתבטל לאברהם אבינו. איך שהוא התבטל לאברהם אבינו, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, התבטלת לאברהם, עכשיו אני אראה לך שהיא תוליד עוד בן אחד, את יעקב אבינו, ושורש כל הקדושה של עם ישראל. אבל הנקודה שרבקה צריכה להיוולד בכזה מקום. לאחר מכן, ההמשך, יעקב אבינו, יעקב אבינו איפה הוא מוצא? איפה יעקב אבינו מוצא את הבת מלך שלו? ארבע בנות מלך, ארבע נשים, לאה ורחל, בלהה וזלפה. האבא שלהם זה לבן. לבן, כתוב, רבנו ארי אומר שהטומאה של לבן, הנכד של לבן זה היה בלעם. זה הם היו משפחה טובה, זה הייתה משפחה טובה בחרן. לבן, באור זה היה הבן של לבן, בלעם זה היה הנכד של לבן. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שכל מה שאנחנו יודעים על בלעם, על התאומה של בלעם, זה היה כבר ירידת הדורות ביחס ללבן.
לבן זה השורש של הטומאה של בלעם, עוד הרבה יותר ממנו. זאת אומרת, שם היה כל הבית, חז"ל אומרים, מלא תאוות, כישופים, הם היו מחוברים, מקושרים עם קליפות נוראיות מאוד, יש תיאורים מאוד מאוד חריפים בזוהר הקדוש. בבית הזה, מי נולדות? מי נולדות לאדם הזה, ללבן? לאה ורחל, בלעה וזלפה, האימהות של כלל עם ישראל. יעקב אבינו כדי ללכת למצוא את הבת מלך שלו צריך להיכנס לתוך הבית הזה ולהוציא משם את את האנשים הכי צדיקות בעולם. אז שנולדו לו, הרי חוץ מבנימין 11 ילדים של יעקב אבינו נולדו בחרן, נולדו בבית של לבן, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, ו-11 נולדו שם, נולדו אצל חרן. אתם יודעים שראובן או שמעון או יהודה או לוי היו הולכים, הם היו ילדים, היו משחקים בחוץ, פתאום היו רואים את לבן. אז מה הם היו עושים שהיו רואים את לבן? איך הם היו פונים אל לבן? איך הבנים של יעקב פנו ללבן? סבא. לבן זה סבא שלנו. היהודה היה צועק ללבן, סבא, סבא, הבאת לי איזה סוכריה? זה כמו שנכד אומר, כמו שנכד אומר לסבא שלו. אז זה, איך זה יכול להיות שכל קדושת עם ישראל, הבחיר שבאבות, יעקב אבינו, צריך להוליד את עם ישראל. כל השבטים זה השורשים של עם ישראל. צריך להוליד אותם בבית של לבן, עם הבנות של לבן, וזה הצדיקות הכי גדולות בעולם. כל זה עוד דוגמה איך מתקיים שלא טוב ייקח אותך. המציאות שחייבים לעבור דרך המקום הזה. נמשיך הלאה, יוסף הצדיק. איפה יוסף הצדיק מוצא את הבת זוג שלו? בבית פוטיפר, סריס פרעה, אחד מהשרים של פרעה. גם יש עליו כמה וכמה סיפורים לא פשוטים על התאומה שלו ועל האמא של אשתו של יוסף, והיא בעצמה מנסה לפתות את יוסף, אשת פוטיפר. את הבת שלהם הוא לוקח לאישה. משה רבנו, איפה מוצא את ציפורה, אשתו, בבית של יתרו, גם כן, הוא התגייר, נכון הוא התגייר, אבל הוא היה, היא גדלה בבית של גדול עובדי עבודה זרה, בכל הדורות יתרו היה. אחר כך, יהושע בן נון, וכל הדורות אנחנו רואים את הדבר הזה מתקיים, אין בבנים ואין בבעלות, אין בבני ישראל ואין בנות ישראל, חייבים לעבור דרך המציאות הזאת. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא גזר. עכשיו צריך קצת להבין, מדוע הקדוש ברוך הוא גזר כזאת גזרה? מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא גזר עלינו, על עם ישראל, על כל נשמות ישראל, אתם תעברו את הדרך הזאת, ומהדרך הזאת אתם בעצם תגדלו ותצמחו. אומרים חז"ל, על זה נאמר יתרון האור מן החושך. וזה קצת צריך להבין את הכוונה, כי באמת התשובה מדוע הקדוש ברוך הוא גזר, זה אחד מהסודות הגדולים ביותר בכל סדר בריאת העולם. הנקודה הזאת. כתוב בזוהר הקדוש בפרשת בו, הזוהר אומר שם, אומר חייב איניש, כלומר חייב בן אדם למי דתיו ולמי דביש, ולהשיב גרמי ולתיו ודע רזה דמיימנותה. נתרגם את זה. חייב האדם לדעת טוב וחייב האדם לדעת רע, ולהשיב את עצמו אל הטוב, וזהו סוד האמונה. והדברי הזוהר האלה הם מאוד מאוד עמוקים, והם למעשה היסוד, מה שרבנו אומר פה, שהקדוש ברוך הוא גזר שכל נשמה יהודית באיזושהי בחינה תעבור דרך הטוב, דרך הלא טוב, דרך מציאות הקלקול, דרך מציאות הרע, דרך מציאות תאוות ומידות. הזוהר, זה מה שאנחנו אומרים שם, מפרש את זה אחד מגדולי המקובלים לפני כמה דורות, בעל הלשם שבו והחלמה, ואומר שבאמת יש בזה סוד מאוד גדול, שאנחנו לא יכולים להבין אותו בשלמות, אבל אנחנו יכולים להתבונן בו. אומר כך, הרי הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא יכל לברוא את כל הבריאה כולה בלי שום רע. מאמר, היווצר מהשם דבר, יש לקדוש ברוך הוא בעיה לא לברוא את הרע? ודאי שהוא יכול לברוא את העולם בלי רע, הכל יהיה טוב, ישר היינו בגן עדן, הכל היה בסדר. האדם הראשון נברא בגן עדן, לא היה גירוש, לא היה עץ הדעת טוב ורע, הכל היה רק טוב. אומר, מסביר הבעל של שבוע והחלמה, על פי דברי הזוהר, אבל יש סוד בדבר הזה, שעצם העובדה שאדם עבר דרך מציאות הרע, והכיר את הרע, והכיר את הטוב, ואחרי שהוא הכיר את הרע, הוא מאס ברע, השיב עצמו מן הרע אל הטוב. זאת אומרת, הפנה עורף, משתדל בכל כוחו ללכת, לא בדרך הרע, אלא בדרך הטוב. הוא נושא בכל יכולתו, להתגבר על כל כוחות הרע שהם מנסים לפתות אותו ולהוריד אותו, ואדם נלחם, אחרי שהוא הכיר את זה, הוא נלחם בהם כדי להחזיר את עצמו אל הטוב.
אומר, מסביר בעל הלשן שבוע והחלמה, שזה פירוש הדברי הזוהר הקדוש, ודע רזה די מיימנותא, זה סוד האמונה, אומר, על ידי המלחמה הזאת, שאדם הכיר את הרע, והשיב את עצמו אל הטוב מתוך הרע, על ידי זה האדם נבנה בתוכנו, בתוך הנפש, רוח, נשמה שלנו, שזה הבחינות הרוחניות הפנימיות שלנו, כלים ובחינות חדשות לגמרי, שלא היו יכולות, לא היו יכולות להיות בתוכנו בשום פנים ואופן, אילו לא היינו עוברים את הדרך הזאת. שאם לא היינו עוברים את הקשיים האלה, היה לנו טוב, בגן עדן זה טוב להיות, ומאוד מאוד טוב להיות. אין לנו שום השגה, מה זה הטוב של גן עדן. זה מאוד טוב להיות שם. אבל עכשיו זה יהיה עניין אחר לגמרי, מדוע? כי עברנו דרך מציאות הרע, ומאסנו ברע, נלחמנו כנגד הרע, המלחמה הזאת, ושימו לב, שהזוהר הקדוש אומר, לא שאדם יצליח במלחמה כנגד הרע, העיקר שאדם ילחם כנגד הרע. האם תצליח או לא תצליח, זה כבר בידיים של הקדוש ברוך הוא. מה שמוטל עלינו זה לעשות את ההשתדלות שלנו. אומר הבעל הלשם, שעצם העובדה שאדם עבר דרך המציאות הזאת, בונה בתוכנו, בתוך האדם, מהות חדשה לגמרי. אנחנו היום מאוד קשה לנו להבין את זה, כי אנחנו עדיין בתוך כל המלחמות וכל הבלבול, אבל זה בונה בתוכנו מהות חדשה לגמרי, שלעתיד לבוא אין לשער את גודל התענוג, גודל החיבור והחשיבות שיהיה לעם ישראל ולכל יהודי, בכלליות עם ישראל ובפרטיות של כל אחד, בגלל שעברנו את המקום הזה, בגלל שעברנו את כל הניסיונות האלה והקשיים האלה, וכל המציאות הזאת שהולכת ונבנית עכשיו מתוך המלחמה שלנו בעולם הזה, לא הייתה אפשרי שזה יקרה וזה יתקיים אילו לא היינו עוברים את כל המלחמה הזאת. זה דברי הזוהר הקדוש בפרשת בו, שהזוהר אומר, חייב איניש למידע תו ולמידע ביש, לדעת טוב, לדעת רע, ולהשיב גרמיו לתו, להשיב את עצמו אל הטוב, וזה סוד האמונה, זה שלמות האמונה דווקא הדרך הזאת. פה אנחנו רוצים להדגיש ולהגיד שלפי דברי הזוהר חייב אדם לדעת טוב, חייב לדעת רע, ואז להשיב את עצמו לטוב. כמובן שאין הכוונה שאדם יתנדב ללכת להכיר את הרע. אנחנו לא צריכים, בדור שלנו בוודאי, אנחנו לא צריכים להתנדב להכיר את הרע. בין כה וכה הוא כבר מגיע אלינו הוא מחזר אחרינו. לא הכוונה שאדם ילך להכיר את הרע ואז יחזיר את עצמו לטוב. לנו אסור ללכת לרע. אלא מה? מובטח לנו שהוא כבר יגיע אלינו. אז אין מה לפחד. אל תדאגו, הוא מגיע לכל אחד ואחד היצר הרע. הוא לא פוסח על אף אחד מאיתנו בדור הזה. אז כוונת הזוהר זה, כי פעם מישהו קצת טעה והתבלבל בדבר הזה. אם הזוהר אומר שצריך להכיר טוב, להכיר רע, אז בוא נלך להכיר את הרע. ואחר כך נחזור אל הטוב, וזה סוד האמונה. זה מה שכתוב בזוהר. לא, כוונת הזוהר, אתה תלך בכל כוחך לצד הטוב. אל תדאג, היצר הרע כבר יגיע אליך ואתה תכיר אותו. הוא כבר יבוא אליך, הוא כבר ידפוק על הדלת שלך, לא תדע שהוא דפק על הדלת, יפתח לו את הדלת, הוא ייכנס לביתה, הוא גם לא שואל אם להיכנס, הוא בא. כשהוא רוצה להיכנס ונגזר עלינו שנצטרך לעבור את זה, אז עוברים את המציאות הזאת. אז זה הסוד, זה מה שרבנו אומר, שהשני למלכות יוצא לחפש את הבת מלך, זה אנחנו בעצמנו, וכמו שקצת ראינו מעט דוגמאות מהדבר, באמת זה כולם חייבים לעבור בדרך הזאת, ואז להשיב את הבת העבודה, שזה האמונה, המידות, התאוות, להשיב את הכל אל הקדושה, להשיב את הכל אל הקדוש ברוך הוא. אז בכלליות, השני למלכות, זה בכלליות, זה כל אדם יהודי. כל אדם יהודי נרמז בעניין של השני למלכות. אבל עם כל זה, כתוב בזוהר הקדוש, שעיקר השני למלכות, זה עוד פירוש מי זה השני למלכות, שזה מרמז על גדולי גדולי הצדיקים, שהם עובדים את העבודה, הם משיבים את הבת מלך, לא רק את הבת מלך הפרטית שלהם, הם מחזרים לקדוש ברוך הוא, אלא בזכות המסירות נפש שלהם, בזכות אהבת ישראל, כי עיקר המעלת הצדיק זה בבחינה כמה שהוא נותן לזולתו. כגרו שהצדיק נותן יותר ויותר לזולתו, על ידי זה הוא נקרא יותר צדיק האמת. ולכן הצדיקים היה, הבחינה של הצדיקים זה כל הזמן מסירות נפש, זה מסירות נפש מאוד גדולה לעזור לכל יהודי. בגלל שיש להם את המסירות נפש הזאת, הקדוש ברוך הוא מגלה להם את סוד הבת מלך הכללית. מה זה נקרא סוד הבת מלך הכללית? הכוונה שלצדיק מתגלה הדרך שכל יהודי ויהודי צריך לעבור כדי לזכות להגיע לתשובה ולתיקון השלם שלו. כביכול,
כל הבנות מלך הפרטיות של כל אחד מאיתנו נמצאות אצל הצדיק. זאת אומרת שאם אנחנו מגיעים לצדיק שהוא הכללי, הוא הנשמה הכללית, אבל הרי שאנחנו מגיעים אליו, הוא מגלה לנו איך נמצא את הבת מלך שלנו. הוא נותן לנו את הדעת, את ההבנה, את העצות, וגם סיוע, זה סייעתא דשמיא, שנותן לנו את הדרך איך למצוא את הבת מלך. מדוע? מכיוון שזה יסוד מאוד גדול. בלי עזרה, עזרה הכוונה, זה עזרה בהבנה, עזרה בעצות, עזרה בדעת, ואחר כך גם בכוחות הנפש, בלי עזרה אנחנו לא יכולים למצוא את הבת מלך. החיפוש הוא מאוד מאוד קשה. זה לא פשוט. גם אם אדם אומר, התורה אמת, ואני אשתדל בעזרת השם להתחזק בלימוד התורה, נתפלל שלוש תפילות ביום, נכון שזה מאוד מאוד טוב, זה דבר מאוד גדול, אבל למצוא את הבת מלך זה לא מספיק. בלי הצדיק אי אפשר למצוא את הבת מלך. מדוע? מכיוון שכמה שאנחנו נרצה, כמה שאנחנו נחליט ונמסור את הנפש ונגיד, כן, זה האמת, אני יודע, הקדוש ברוך הוא אמת, אמונה זה אמת, התורה זה אמת, אני אמסור את הנפש. אני אגלה לכם סוד, היצר הרע קצת קצת יותר חכם מאיתנו, והוא יודע, יש לו את הדרכים שלו, איך להפיל אותנו, אני רואה עכשיו יהודי מוסר את הנפש מתחזק, אני אגיד, בסדר, עד רבה, אני גם אעזור לך להתחזק. בוא כמה ימים ביחד, נתחזק ביחד, אני אעזור לך, אני אהיה איתך בהתחזקות הזאת, אבל תזכרו, יש לנו... עד שלא יבוא משיח צדקנו, יש לנו אויב תמידי. אויב לא מתייאש, מוסר את הנפש, יש לו טכניקות, יש לו טקטיקות, הוא גם, יש כזה מושג היום, לפני כמה זמן, הייתי ליהודי, שאלתי אותו במה הוא עובד, הוא אמר לי, אני אסטרטג. שאלתי אותו, מה זה אסטרטג? הוא אומר, אני רואה מהלכים בחברות גדולות או במדינות, אני רואה מהלכים לטווח רחוק. מתייעצים איתו באמת כל גדולי, אני לא יודע, גדולי בסוגריים, במרכאות, כל גדולי ישראל. או שהממשלה והשרים מתייעצים איתו, הוא אסטרטג, הוא רואה דברים למה. אז זה צריך לדעת, היצר הוא אסטרטג גדול. הוא אסטרטג גדול, הוא רואה מהלכים לטווח ארוך. הוא רואה בן אדם עכשיו רוצה להתחזק, אומר אין בעיה, תתחזק, אני אעזור לך. עוד שבועיים, עוד חודש, יש לו זמן, יש לו סבלנות. הוא מכין מהלך שלם, ואם בלי סיוע של הצדיק, הוא מחכה לנו מאחורי אחד הפינות, והוא ידע איך לשים לנו רגל, ולהפיל אותנו בלי שאנחנו אפילו נדע איך זה קורה הדבר הזה. לכן העניין של הצדיק זה, העניין של הצדיק זה השני למלכות הכללי. זה הבחינה של הצדיקים הגדולים, שהם מסייעים לנו, הם מסייעים לנו בעצה, בדעת, בהבנה, איך למצוא את הבת מלך באמת, איך לעבור בשלום את כל המבוכות האלה, את כל הבלבולים הגדולים, שכל יום ויום מתחדשים עלינו מחדש. באין סוף בחינות מתחדשים עלינו, אז הצדיק הוא כמו פרוז'קטור בתוך החושך הזה, בתוך היער הזה, ומפלס לנו את הדרך. והרבה פעמים רואים, ודאי, ניתן דוגמה לדבר. ודאי, אין שום ספק שאחד המצוות הגדולות ביותר, אולי המצווה הגדולה ביותר, זה לימוד התורה. לימוד התורה זה ודאי דבר מאוד גדול. אין שום ספק בדבר הזה. אדם מתחזק והוא מבין שבאמת לימוד התורה זה הדבר הכי גדול, והוא אומר, אני עושה מסירות נפש. צריך לדעת שלפעמים היצר הרע בא ואומר לאדם, אתה צודק ואני אעזור לך לעשות מסירות נפש. והאדם יכול להיכנס לתוך התורה, והוא לא שם לב שהחברותה שלו, שיושב בספסל לידו, זה היצר הרע בעצמו, ועוד כמה זמן, והוא אומר, מחפר עוון, מה שהוא יעשה איתו עם כל הלימוד שלו. דוגמה, הוא כבר לומד, ברוך השם, הוא נכנס לישיבה, כבר חצי שנה הוא לומד. כבר למד מסכת ברכות, ואתם יודעים מה זה ללמוד? באמת זה דבר גדול מאוד, ללמוד מסכת ברכות זה דבר גדול. הוא כבר עבר, הוא למד מסכת שבת, הוא כבר יודע משנה ברורה, הוא יודע, הוא כבר יכול להעביר קצת שיחות, אפילו שיעורים בגמרא הוא כבר יודע להבין. היצר הרע, אם הצדיק לא יעזור לו, היצר הרע יושב לידו. היצר הרע אחרי שנה וחצי, שנתיים, חמש שנים, שהוא יושב ולומד תורה, הוא כבר תלמיד חכם, כולם קוראים לו כבר כבוד התלמיד חכם, כבוד הרב. היצר הרע בא ואומר לו, ועכשיו אני אגיד לך, אני אגלה לך סוד, אין אחד, אשרי הדור שאתה חי בדור הזה. אתם יודעים היצר הרע בא ואומר לאדם, תדע לך, לולא שהדור, לא היית חי בדור הזה, ספק מי היה ממתיק דינים. התורה שלך והתפילה שלך והקדושה שלך, המסירות נפש שלך, ממתיקה דינים. זה השלב הראשון.
השלב השני זה רק מחשבות, זה רק כמה מחשבות, זה לא הרבה מחשבות. מספיק פעם בשלושה ימים מחשבה כזאת, אחרי זה, אחרי שבועיים שלושה של מחשבות כאלה, היועץ הרעה יראה לו איזה יהודי, שלא מתנהג הכי בסדר, לא כולם כל כך צדיקים כמוהו, לא מתנהג כל כך בסדר, ויכנס לו כבר סברות מי זה היהודי הזה. היהודי הזה, זה הערב רב, זה הקליפה הקשה שכתוב בזוהר הקדוש. ודאי שהוא מהערב רב היהודי הזה. אפילו להתפלל עליו, אסור להתפלל עליו, על יהודי כזה. והוא יכול להביא בן אדם שמתוך התורה שלו יהיה לו את כל המחלוקות שבעולם, כל הקינה, כל השנאה בעולם, והוא יכול לכפר עוון. זה נתנו רק דוגמה שהיצרה, מה יכול היצרה לעשות, אז לכן הצדיק מלמד אותנו, הצדיק הוא מדריך אותנו. השבוע, קראנו פרשת השבוע, אז אני אספר לכם איזשהו, לא יודע, תוך כדי קריאה, פתאום נפל לי איזה פירוש. לא יודע, נכון, לא נכון, אני אספר לכם. כתוב ששרה אמרה לאברהם אבינו, קח את הגר ואני אבנה ממנה. היא ראתה 10 שנים, אלה הילדים, לא יולדת. אמרה לו, אברהם מסכן, שיהיה לו צאצאים. באמת, היה לה כוונות עמוקות בזה. אז אברהם התחתן עם הגר, באמת נסע אותה, קידש אותה באיזושהי בחינה, והתעברה, אחרי כמה זמן היא התעברה. מה כתוב? אחרי שהיא התעברה, ותקל גבירתה בעיניה. הגר מיד אמרה על שרה, כמה שנים את נשואה לו? כבר 10 שנים בארץ, בעוד כמה עשרות שנים בחוץ לארץ אתם נשואים. אתם כבר נשואים איזה 40-50 שנה. ולא התעברת אפילו, הריון אחד לא היה לך. תראי, אני נשואה לו כמה שבועות, אני כבר בהריון. ותקל גבירתה בעיניה, התחילה לזלזל בה. שרה אמנו, צריך לדעת, זה שיא הקדושה, אבל שרה זה דין החריפה, סכין החריפה. באה אברהם אבינו ואמרה לו, אברהם חמסי עליך אם אתה לא מגרש אותה. לא רוצה לראות את הזה. אני נתתי לך אותה והיא עכשיו מתחילה לזלזל בי, תגרש אותה. עכשיו מה זה לגרש אותה? לגרש אותה זה לזרוק אותה למדבר, הם גרו בבאר שבע. לאן היא תלך? למדבר. מי ידאג לה? שרה אומרת, לא אכפת לי מי ידאג לה. היא פה לא נשארת. כתוב במדרש, זה... לא האמינו לי שיש כזה מדרש. אבל אם לא, זה לא כתוב במדרש, אז אני לא הייתי יכול להגיד את זה, אז אני רק אומר מה שכתוב במדרש. אברהם אבינו קצת טיפה ככה, הוא מתבטא לשרה, היה שלום בית נפלא בין אברהם לשרה. אבל מה זה ככה לזרוק אותה? היא בהיריון, ישר לזרוק אותה? שרה ראתה רק כשהוא מעסס, אתם יודעים מה היא עשתה? מה זה חמסי עליה? אומר המדרש, שרתה אותו בפנים, התחילה לתת לו מכות. אומר לו, אם היא נשארת פה עוד דקה אחת, עוד שעה אחת, אתה לא מבין, אני הולכת איתך מכות. כתוב במדרש, הרביצה לו. התחילה לסרוט אותו בפנים, שרה. זה לא, שרה זה דין הקשיה, שרה. אברהם אבינו אמר לה, טוב, שרה, בסדר, הכל בסדר, שתלך, גרשי אותה. זרקה אותה למדבר. באמת, לולי היה לה ניסים של הקדוש ברוך הוא, הייתה מתה במדבר. באמת הייתה במתה, בא מלאך, אמר לה, התגלה למלאך, אמר להגר, הגר, מאיפה באת? הוא נכנס איתה בשיחה כדי לדבר איתה. אמרת לו, מספרת לו את כל הסיפור שלה. מה אומר לה המלאך? שובי אל גבירתך ויתני תחת ידה. אומר לה, תחזרי אל שרה ותתני תחת ידה. אני אגיד לכם פירוש על הדבר על פי דברי הזוהר הקדוש. שרה, רבנו אומר, זה סוד השכינה. השכינה אוספת את נשמות ישראל, את הנשמות של הרחוקים. אגר זה בחינה, נשמה קדושה אבל רחוקה. מה עושה השכינה? מביאה את האדם, את האדם הרחוק, מביאה אותו אל הצדיק, אל אברהם אבינו. השכינה פועלת שהבעלי תשובה הרחוקים יתקרבו אל הצדיק האמת. אז אגר התקרבה לצדיק. רק התקרבה לצדיק, ישר הוא התחיל להעיר באורות, זה הסודה שהתעברה, הכוונה שהוא מעיר באורות רוחניים, היא מתחילה לגדול, מתחילה לקבל דעת, מתקבלת אור, מוכין, מיד ותקל גבירתה בעיניה. מה זה ותקל גבירתה בעיניה? האדם שמתקרב עכשיו לקדושה, מתחיל לזלזל כביכול בשכינה בעצמה. מה זה, למה? כל גאווה זה זלזול בקדוש ברוך הוא. שאדם אומר, מה זה גאווה? שאדם בעצם בתוך הפנימיות שלו אומר לקדוש ברוך הוא, זה אני מצליח פה, זה לא אתה עכשיו מצליח פה, זה אני מצליח. זה נקרא, ותקל גבירתה בעיניה. השכינה רואה, אומרת לצדיק, אני הבאתי לך את הנשמה הזאת, שתחזיר אותה בתשובה, תתקן אותה, תביא אותה לטוב שלה. תזרוק אותה למדבר, לא רוצה לראות את הנשמה הזאת. השכינה צועקת, תזרוק אותה. הצדיק חייב לעשות מה שהשכינה אומרת לו, זרק אותה למדבר. מתגלה במדבר, זה הבחינה שעכשיו זורקים את האדם מכל הקדושה. אומרים לו, תלך. בגלל מידת הגאווה שלו, אומרים לו, תלך. כשאדם הולך, פתאום הוא מוצא את עצמו, היה לו איזה 3-4 חודשים של אורות, של קדושה, הוא לא שם לב, נכנס לגאווה. ישר השכינה אמרה לצדיק, תזרוק אותו למדבר. מה זה לזרוק אותו?
פתאום אדם הולך לישון, הכל טוב, הכל בסדר, עם אורות, כבר 4 חודשים הוא מתפלל בנץ, הוא קם בבוקר, הוא קם למדבר, פתאום בבוקר הוא קם, הוא לא יודע מה זה קדושה, אין לו חשק לעשות שום דבר, הכל חשוך אצלו, הוא בתור המדבר. אז הוא אומר, אני לא יודע כבר מה לעשות, האדם נכנס, זרקו אותו למדבר, הוא לא יודע מה לעשות. אז הקדוש ברוך הוא מגלה לו מלאך, והמלאך אומר לו, קבל על עצמך את כל האיסורים שהשכינה מענה אותך, כי זה הכל לטובתך. אז הגר חוזרת לשרה, עכשיו היא נכנעת. אז כל גירוש זה רק בשביל להיכנע, ורק בשביל שנקבל הכנעה לשרה, לשכינה, לסוד השכינה. אז זה כל מה שעובר אלינו. אז כשאנחנו מתנהגים בסדר, ויש לנו קצת ענווה, השכינה בעצמה לוקחת אותנו לצדיק, לאברהם אבינו, והיא מביאה אותנו, הוא נותן לנו אורות, חיות, קדושה, תורה. אנחנו מקבלים את זה, מתחילים להתגאות, השכינה באה ואומרת לצדיק, אני הבאתי את הנשמה הזאת, זרוק אותה למדבר. זורקים אותנו למדבר, אנחנו נבהלים, מפחדים, פתאום אנחנו רואים, רגע, בא המלאך אומר לנו, תחזרו, תטענו תחת ידי השכינה. תקבלו על עצמכם את האיסורים של הבעל תשובה, כי זה התיקון שלכם. אז זה השני למלכות, כל העניין של השני למלכות, זה הצדיקים הכלליים, זה לעשות מסירות נפש בשביל עם ישראל. והזוהר הקדוש אומר, בפרשת וירא, פרשת השבוע, אומר הזוהר הקדוש, שמעלת הצדיקים היא לפי כמה שמתפללים על עם ישראל. עכשיו הזוהר הקדוש אומר, מביא דוגמה שלושה צדיקים, נוח, אברהם ומשה רבנו. אומר נוח, הקדוש ברוך, זה כתוב בזוהר, הקדוש ברוך אמר לו, עוד מעט אני מביא מבול לעולם ותבנה תיבה, מה עושה נוח? בונה תיבה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אמרתי לך שאני הולך להביא מבול לעולם, מה התכוונתי שתעשה? תתפלל על הדור שלך, תתפלל שיחזרו בתשובה, שאני לא אביא מבול. נוח לא התפלל. אומר, זה, אז נוח לא התפלל. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אני הולך להפוך את כל סדום ועמורה. מה אברהם אבינו אומר? אברהם אבינו אומר, אולי יש 50 צדיקים. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אין 50 צדיקים. אולי יש 40? אין 40. אולי יש 30 צדיקים? אז התפלל עד שהוא ראה אפילו 10 צדיקים. אין? אז הוא עזב. אז ביטר, הוא הבין שלא יעזור. אז הוא ביטר. אז אומר הזוהר הקדוש, על מי אברהם אבינו התפלל? על מה הוא התפלל? שיעזרו לאנשי סדום בזכות מי? בזכות הצדיקים. אומר, ומשה רבנו התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר, אני לא מתפלל בזכות הצדיקים, אני מבקש ממך שגם את הפושעים תחזיר בתשובה. אז זה אומר הזוהר הקדוש, נוח לא התפלל, אברהם התפלל לצדיקים, משה רבנו התפלל גם על הפושעים. אז זה הבחינה של הצדיק, שהצדיק שהוא נקרא השורש של כל נשמות ישראל, הוא יודע סודות איך להתפלל גם על הפושעים, ללמד זכות גם על הפושעים. אבל כשאמרנו את הדבר הזה, זה דברי הזוהר. אבל בד בבד שצריך לדעת, מה שנוח ואברהם לא יכלו להתפלל לתפילת משה, זה לא בגלל שבאמת הם לא היו בסדר חלילה, כי הם היו קדושי עליון, אלא עוד לא הגיע זמן מתן תורה, לכן לא יכל להתגלות להם הדעת הזאת. שאפשר להתפלל גם על הפושעים, זה הם לא ידעו את הדבר הזה. זה סוד שהקדוש ברוך הוא גילה למשה רבנו. לכן משה רבנו ידע את הסוד הזה. שלא שאברהם אבינו חלילה לא מסר את הנפש, אלא בזמנו עוד לא הגיע הגילוי הזה של להתפלל גם על הפושעים. רבנו בא ואומר, כי זה כל דור ודור מתגלה יותר ויותר, ואז הוא אומר שאין רשעים בכלל בעם ישראל. רבנו ביטל את המושג הזה. אברהם אבינו עוד מתבטל על הרשעים. רבנו אומר, לא צריך להתפלל על כזה דבר. למה? כי אין רשעים בישראל. אין כזה מצב. שצריך ללמד זכות אפילו על מישהו רשע גמור וכן הלאה. כל זה גילוי של הצדיק, שהוא מוסר את הנפש בשביל עם ישראל, ואז בזכות המסירות נפש הזאת, הקדוש ברוך הוא מגלה לצדיק את כל הדרכים של כל יהודי, כל נשמה יהודית, מה היא צריכה לעבור, איפה היא צריכה לעבור, מה צריך לקרות לה, ועד שהיא תזכה לחזור בתשובה שלמה. לכן, למעשה, הניסיון שלנו זה, זה קודם כל להתקרב לצדיק, כי הצדיק יאיר בנו, הוא יאיר בנו את הדרך, מה לעשות. ויש כזה דיבור, שזה, למעשה זה דיבור שרבנו אמר את הדיבור הזה. רבנו אמר, כל העולם יהיו ברסלב. לכאורה, מה רבנו יצא עם כזה דיבור? מה הוא רצה להגיד בזה? רבנו לא אמר סתם דיבורים באלמה. הוא לא, ובוודאי ובוודאי שלא היה לרבנו שום עניין לשבח את עצמו. בפרט שרוב הדיבורים האלה נשמעו אצל רבנו לפני פטירתו. אז רבנו צריך לבוא לעולם הבא עם סתם דיבורים. בוודאי שזה לא שייך. אלא רבנו ידע שהוא גילה את הסוד של כל הנשמות שעד ביאת משיח צדקנו.
זה ככה, זה ככה סדר. משה רבנו גילה את זה לדורות. אחר כך היה רבי שמעון בר יוחאי, אחר כך היה רבנו הארי הקדוש, אחר כך היה בעל שם טוב. ורבנו זה הצדיק הכללי האחרון להדריך ולהניג את כל נשמות ישראל עד בעת משיח צדקנו. אז לכן הוא אמר את הדיבור הזה, כל עולמי הוא ברסלב, לא מצד שרבנו רצה שיהיה חסידות הכי גדולה בעולם, לא, סאטמר יישארו סאטמר, חב"ד יישארו חב"ד, הליטאים יישארו ליטאים, אין צורך שיבואו כולם יהיו, אלא כולם יצטרכו לקבל את העצות, את הדרך ואת ההנהגה של רבנו ותשארו, תהיו ליטאים ברסלב, תהיו סאטמר ברסלב, אין בעיה. אז זה, דיבור הזה, שמעתי זה לפני כבר עשרות שנים מזקני ברסלב, לפני עשרות שנים זה היה נראה מדע בדיוני, הדיבור הזה היה ממש נשמע כאילו עכשיו במדע בדיוני. כל ארץ ישראל, כל מדינת ישראל, היו ארבע בתי כנסת של ברסלב. והרבנו אמר, וכל העולם יהיו ברסלב. וכל ארבע בתי כנסת של ברסלב, אני מספר לכם סיפור של לפני 30 שנה, בכל בית כנסת היה בקושי מניין, מניין וחצי. זה כל ברסלב היה במדינת ישראל. זה כל מה שהיה במדינת ישראל. וגם המניין הזה שהיה מתפלל בבית כנסת, היה, כולם היו רשומים בביטוח לאומי בסעיף נפשי, מקבלים קצבה חודשית על סעיף נפשי, נכים ב-100% נפשית. למה? מה הסיבה? אתה מתפלל בברסלב, אתה לא צריך לבדוק אותך, לא צריך שוב ועדה, אם הגעת לברסלב, ודאי שאתה, אנחנו אומרים את זה עכשיו ככה קצת בבדיחותה, אבל אני רוצה לספר לכם שזה ככה היה האמת. אני התקרבתי לברסלב, שלחו אותי לזה, אמרו לי, לך תקבל קצבה חודשית. איפה שגרתי, כל השכונה, שכינה של תלמידי חכמים, אמרו משוגע גמור. זה, שמו לי, זה, הייתי יוצא לרחוב, הייתי רואה שמרחמים עליי, הייתי רואה את הרחמים בעיניים, זה המשוגע הזה התקרב לברסלב, היה יכול להיות תלמיד חכם, תראה מה הולך להיות איתו. עוד איזה אחד שעובר מבית חולים לבית חולים, מסכן, עוד מעט יתחיל לקחת תרופות, ככה היו רואים את ברסלב, שוגעים גמורים. ואז, רבנו אמר, כל העולם יהיו ברסלב, זה היה נשמע מדע בדיוני. אבל כל זה סוד גדול מאוד, ככה זה צריך להיות בעלמה גדולה מאוד, ואז שהתחיל להתגלות האור, אז רואים, וזה כל יום הולך, וכל הדבר הזה הולך ומתגלה בעולם. היום מתגלה בעולם בפשטות. מה העניין? ראינו, ברוך השם, כל מי שהיה באומן, בראש השנה, ראה, זה בית כנסת של הרב עובדיה יוסף, חב"ד, סאטמר, ליטאים, כל העדות, ברוך השם, כל העדות, כל הגוונים. שימו לב, הם לא הפסיקו להיות חב"ד. הם חב"ד, ברסלב, ליטאים, ברסלב. אין שום בעיה. זה כולם, זה האור של הצדיק מתחיל להאיר בהם. ואם מתנגדים לזה, כי יש התנגדות. זה הולך ונחלש, אבל יש עדיין התנגדות. מה קורה? קורה דבר מאוד פשוט. ואדם מגיע למצב שהוא רואה, אין לי חיות. פשוט אין חיות. ואנשים מסתובבים, הם ברור השם, לומדים תורה, מתחזקים, יראי שמיים, אנשים טובים, לא מקורבים לצדיק, לאט לאט הם מרגישים כאילו איזה חבל על הגרון שלהם, אין להם לב, אין להם מה שיחיה אותם, אז הם מחפשים, הם הולכים ומחפשים, מחפשים, זה סיפורים שבכל יום, אז הדברים האלה, אז בסוף הם לא יודעים מה לעשות, פתאום הם פוגשים איזה ברסלב אחד עם בדרך כלל כיפה לבנה, קצת מסתובב ברחובות, זה אומר להם כמה דיבורים, הם פתאום מרגישים כאילו חיברו אותם לאיזה גנרטור של כדור הארץ, הם לא מבינים מאיפה החיות הזאת, מאיפה השמחה הזאת, שהם מרגישים בתוכם. אבל זה מה שרבנו אמר, כולם יהיו ברסלב, כולם ירגישו, החיות מפה. אני אספר לכם סיפור, בעבר גרנו בקריאת ספר, אז קריאת ספר, ברוך השם, עיר קדושה וטהורה, והמייסדים שלה רצו להקים אותה על טהרת הליטאים. הליטאים, תלמידי חכמים, צדיקים, לא רצו לקלקל את רוחניות העיר בברסלב. אז אנחנו הגענו בטעות, לא יודע בדיוק איך נתנו לנו להיכנס לשם, זה היה בטעות. אז לפני כמה שנים, כשהגענו לקריאת ספר, אז היינו המשוגעים של קריאת ספר, ממש קבוצה שולית, מוזרה, אולי יהיה לה תיקון עוד כמה גלגולים, אנחנו לא יודעים, אולי זה שהם חולים קצת בנפש, אז יכול להיות שזה גם אונס רחמנה פטרי. אולם גם יפטרו אותם מן הדין, ככה הסתכלו עלינו. אבל היה לידינו, היה כולל של ליטאים. אז לפעמים בלית ברירה, הם רצו קצת להתעברר מהכולל שלהם, הם נכנסים אלינו. אז היו קצת שומעים, פה דיבורים, קצת דיבורים, זה נדבר איתם, זה. מה קרה מהדבר הזה? איזה 3-4 מהליטאים הבינו שאולי כדאי לנסוע לאומן. זה היה לפסר, סך הכל לפני 4 שנים. אתם יודעים איך הם נסעו לאומן? הליטאים האלה.
שלושה ארבעה לי את האמאלה, אתם יודעים לכם, נסו לאומן, אני אספר לכם, בתחפושות, בלבושים, שלא יהיה שם מישהו שיכיר אותם, שלא יצלמו אותם בשדה תעופה, שזה יגיע לרב שלהם, לשכן שלהם, לדודה שלהם, שלא יגיע שהם נסו לאומן, כי זה אחד העבירות הכי חמורות של התורה, היה לנסוע לאומן, זה היה דבר נורא מאוד, זה כאילו בן אדם משתגע, משתגע, נהיית משוגע, זה היה לפני ארבע שנים, נסו שלושה ארבעה אברכים, למה אני מספר לכם? ברוך השם, השנה היה בית כנסת של הליטאים של קריית ספר באומן, תוך ארבע שנים, היה בית כנסת, והתפללו שם יותר מ-100 ליטאים בבית כנסת הזה. זה מה שרבנו אמר, שהאור של הצדיק יתגלה בעולם, כי הצדיק מאיר, מאיר את הנשמות, מאיר את, מאיר את הנשמות. פעם אמרנו, וזה מובא בענייני חנוכה, החג הקרוב, זה זמן, אבל שבחנוכה כתוב, שמצוות נר חנוכה מדליקה אור גדול בכל העולמות. רבנו ארי הקדוש אומר, אין סוף סודות, כמה יש בנר חנוכה הזה, שכמה הוא מאיר. אז המובא בספרים הקדושים, רבנו ארי ותלמידם מביאים, שאיך עושים את הנר חנוכה? עושים כלי. קודם כל עושים שם את השמן. זה העבודת המידות של האדם, לעשות כלים. אחר כך צריך לשפוך, לצקת שמן בתוך הכלי הזה. שמן זה האור של התורה שאדם לומד. כי שמן משחת קודש, שזה בחינת השמן, זה בחינת חוכמת התורה. אז שמים שמן בתוך הכלי. אז הכלי זה תיקון המידות. השמן זה התורה. אחר כך צריך לשים פתילה. אי אפשר להדליק שמן ככה סתם. שמים פתילה. מה זה הפתילה? הפתילה זה התפילה. הפתילה זה אותיות תפילה. אחרי שאדם עושה, עובד על המידות, אדם לומד תורה, צריך לשים פתילה בתוך השמן, שככה אפשר להדליק את זה. אחרת אי אפשר להדליק את השמן. עכשיו, האדם, מה עשה האדם? עשה כלים, עבודת המידות. למד תורה זה השמן. התפלל זה הפתילה. הוא קיים עכשיו מצוות חנוכה? נר חנוכה? עדיין לא. למה? כי עדיין זה לא דולק. צריך להדליק את זה. הצדיק זה מדליק את הפתילה. הצדיק זה האש שלי תוקד עד ביאת המשיח, שהכל, האדם יכול להכין את הכל. אבל להדליק את הכל, כוונה להבהיר את הלב, שזה התכלית. בן אדם יבוא ויקנה את החנוכיה הכי יפה בעולם. הכי יקרה בעולם, כסף טהור, יקנה את הבזיחים הכי יפים, יקנה את השמן הכי טוב, הפתילה הכי טובה, ישים את זה מחוץ לבית, ויגיד, תראה, קניתי את הדברים הכי טובים בעולם. הוא קיים מצוות חנוכה, נר חנוכה. הוא לא יכול לקיים נר חנוכה. עד שלא מתקרבים לצדיק שיבהיר בתוכנו את כל העבודה הזאת, שיהפוך את זה לאש, דקדושה, שזה אהבת השם, זה יראת השם, זה להתקרב בלב לקדוש ברוך הוא, אז העיקר חסר. עשית את כל ההכנה. אבל אם אין פה את להדליק, אז זה מה שכתוב, זה כתוב בפסוק, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה. יעקב זה אש, ויוסף זה להבה. מה זה אש ומה זה להבה? אז אש זה האש במקום שלה. האש לא מתפשטת לרחוב. תמיד צריך שיהיה הרב והתלמיד, שהתלמיד לוקח את האש של הצדיק, ולהבה זה התפשטות האש למרחוק. אז צריך את כוח הלהבה. זה כוח התלמידים של הצדיק, שלוקחים את כל הכוח של האש של הצדיק, ומאירים את זה בכל נשמות ישראל מרחוק. אז זה הבחינה הזאת. עוד רמז אחד, שהשני למלכות מרמז על צדיק האמת, זה כתוב בביאור הליקוטים, ששני זה ראשי תיבות שורש נשמות ישראל. אז שורש נשמות ישראל זה מדבר על הצדיק האמת, זה כתוב בביאור הליקוטים. אז הוספנו עוד רמז על הדבר הזה. שני זה גימטריה 360, זה בדיוק גימטריה רבי נחמן. אז השני רומז גם על רבי נחמן, שורש נשמות ישראל, על הצדיק שהוא למעשה מאיר לנו בכל החשיכה, בכל הדרך, הוא מאיר לנו עצו דעת, וגם זה לא מספיק, הוא מבהיר לנו את הלב. העניין של ההתקרבות לצדיק זה צריך להגיע לזכות, וצריך לבקש על זה, שרבנו יבהיר בתוכנו את האש הזאת, שנזכה להרגיש בתוך הלב, להרגיש כי העיקר העיקר, אף על פי שברוך השם יש לנו תרי"ג מצוות, ותלמוד תורה כנגד כולם בלי שום ספק, עם כל זה, זה עדיין לא מספיק. כי כל התורה וכל המצוות צריכים להגיע למצב שהלב שלנו יתעורר באהבת השם גדולה. כשאדם עומד בתפילה, הוא כבר לא יודע איפה הוא נמצא מרוב אהבת השם. אז זה, את הנקודה הזאת, הצדיק מאיר בתוכנו. אז זה השני למלכות. אז אמרנו שני פירושים, אחד זה כל יהודי, ואחד זה הצדיק, זה השני למלכות, והוא ביקש שיתנו לו משרת סוס ומאות, כדי ללכת לחפש את הבת מלך.
המשרת והסוס והמעות, זה מרמז על הכלים. שאדם בא לעולם הזה, הוא צריך כלים, הוא צריך כלים לעבוד. כי אדם, האדם זה נשמה, זה חלק אלוק ממועל. אני לא יכול לבוא לעולם הזה בתור נשמה, צריך את הכלים. והכלים זה המשרת, הסוס והמעות, שזה מרמזים על שלוש בחינות כלליות בכלים שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. אני אלך מהסוף. הסוס זה מרמז על, הסוס זה כוחות הגוף. זאת אומרת, הגוף שהאדם מקבל, כי הנשמה מתלבשת בעולם הזה בתוך גוף. הסוס מרמז על הגוף, מעות זה כפשוטו, שאדם צריך שיהיה לו מעות בעולם הזה. שזה כל הממון, שאר הכלים הגשמיים שיש לאדם. אדם צריך בית, אדם צריך אולי רכב, וכן הלאה, כל דבר שאדם צריך. כל זה מרמז על בעניין המעות, והמשרת זה השכל. כי השכל זה למעשה סיוע לנו, שאנחנו עוברים בעולם הזה, לברר את האמת מן השקר, את הטוב מן הרע. אז לכן, מה שהשני למלכות אומר, מבקש ממלך, תן לי משרת בסוס ומעות, זה מרמז שהנשמה שלנו אמרה לקדוש ברוך, אנחנו רוצים לרדת לעולם הזה, רוצים לעשות את העבודה הזאת, אבל תן לנו את הכלים לעבוד בעולם הזה, שזה הגוף, הממון, הפרנסה שיש לאדם, והמשרת זה השכל. ואז הוא יוצא לדרך. והשני למלכות זה אנחנו יוצאים לדרך, וכשרבנו מספר על היציאה לדרך, רבנו אומר דבר ראשון, הוא מדגיש את זה, והלך לבקשה. שימו לב, שעוד מעט נראה, לכאורה, למה רבנו לא אומר, הלך לחפשה? אתה לא יודע איפה היא, יותר נכון, יותר מדויק, הלשון, הלך לחפש אותה. אבל הוא אומר, לא, רבנו אומר, הלך לבקשה. והיה מבקשה מאוד, זמן מרובה עד משמצאה, ומיד רבנו אחרי זה אומר, והיה מבקשה זמן רב מאוד, והיה הולך אנה ואנה. רבנו חוזר בכמה לשונות, שזה לקח הרבה זמן. רבנו אומר, היה מבקשה זמן מרובה, ועוד פעם אומר זמן מרובה מאוד, והלך לבקשה בשדות, בירים ובמדבריות. רבנו אומר פה יסוד מאוד גדול. שתי נקודות מאוד מאוד יסודיות יש בדבר הזה. הדבר הראשון שצריך לדעת, למצוא את הבת מלך, זה לא, לפני הרבה שנים הרב שלום ארוש אמר לי, שרבנו בא ללמד אותנו פה, שלמצוא את הבת מלך, זה להגיע לה, באמת לאמת, אין ביהדות קורס אדמו"רים מזורז. אדם בא לתשובה, ברוך השם, כולו בוער, אז הוא רוצה שיהיה קורס אדמו"רים מזורז, חצי שנה, אומר, טוב, שנה אני מוכן, אם זה ייקח שנה, שנה וחודשיים, אבל אני כבר במדרגה של אדמו"ר. רבנו בא ואומר, האמת זה לא כך. צריך לדעת, זה באמת לוקח הרבה זמן. זה הרבה, זה מה שרבנו אומר, לביקשה זמן מרובה מאוד, רבנו מתכוון להגיד, אתה צריך לעבור ולעבור ולעבור, ניסיונות וקשיים והתמודדויות, רבי נתן כותב, ולקוטי הלכות, כל באי עולם עברו דרך הדרך הזאת. מהצדיקים הגדולים ביותר, מהאבות הקדושים ומשה רבנו וכל הצדיקים, כולם עברו את הדרך הזאת, הדרך הארוכה מאוד. יש, הגיע לידי ספר שנקרא דניאל איש חמודות, מדרש מאוד מופלא של חז"ל, הספר הזה, ושם מסופר שבשעה שמשה רבנו עלה למרום, בא אליו המלאך מיכאל ואמר לו, משה, מה שתבקש ממני אני אמלא את בקשתך. אז משה רבנו אמר לו, למלאך מיכאל, אמר לו, מכיוון שאני רואה שהקדוש ברוך רוצה שאני אתן תורה לעם ישראל ואני אניג אותם ואני לא יודע איך להניג אותם, אז אמר לו, תיקח אותי לצדיקים שכבר היו בעולם, הצדיקים הגדולים שכבר היו בעולם, ואני אשאל אותם איך נכון להתנהג, איך נכון להניג את עם ישראל. אז אמר לך מיכאל, אמר לו, אני אמלא את בקשתך. וכתוב שם בספר, זה מדרש חז"ל, התחיל, וכתוב בספר, כמה וכמה צדיקים שמשה רבנו הגיע להיכל שלהם. תיאורים מופלאים מאוד. הראשון שהוא לקח אותו, חנוך. אחר כך נוח, אחר כך אברהם אבינו, אחר כך יוסף הצדיק, והאחרון זה אמרם, אבא של משה, כי זה היה כבר אחרי פטירת אמרם. ובכל אחד מהצדיקים האלה, משה ורבנו בא אליהם, ממש כמו, זה מאוד מעניין, זה כמעט מזכיר שיחה של היום, שמישהו בא לאדמו"ר, לרבה שלו, הוא אומר, תגיד לי איך אני אתנהג. ככה משה רבנו בא אל חנוך, בהתחלה, הוא אומר לו, חנוך, אתה זכית, אתה ילוד אישה. זכית למעלה כזאת מופלגת, כזה מעלה גדולה, זכית לעלות לשמיים בלי פטירה, ולא רק זה, הקדוש ברוך הוא מינה אותך להיות ראש כל המלאכים, הוא המלאך מתת, חנוך זה מתת, ראש כל המלאכים. אמר לו, איך זכית? איך זכית למעלה הזאת שנולדת בעולם הזה בגוף, וזכית להיות המלאך מתת?
אז חנוך מסביר, עכשיו הוא מספר למשה רבנו איך הוא זכה לזה. מאוד מעניין לראות, זה כמו שיחת התחזקות שלנו היום. חנוך אומר למשה רבנו, תדע לך משה, אתה יודע כמה מלחמות עברו עליי? אתה יודע כמה ניסיונות, כמה קשיים היו לי? אומר לו, ותדע לך, ומה היה הניסיון שלי הכי גדול? ככה חנוך אומר למשה רבנו, הניסיון הכי גדול שלי היה במידת הכעס. אומר, אי אפשר לזכות, ככה חנוך אומר למשה, אי אפשר לזכות לשום דבר אמיתי בלי שאדם יתגבר על מידת הכעס. ואומר ככה, אומר למשה, ודע לך שהיצרה לא עזב אותי, והיה מנסה אותי ומנסה להכשיל אותי במידת הכעס. וכאשר היה עולה בליבי מידת הכעס, ככה לשון שלו, הייתי בוכה לפני הקדוש ברוך הוא שיציל אותי ממידת הכעס. אומר, על זה זכיתי להיות הראש כל המלאכים. על מה שכל כך התגברתי על העניין של, על העניין הזה של מידת הכעס. והגעתי למצב שאני מרחם על כל בן אדם. מלמד זכות, מסתכל בעין טובה על כל בן אדם. בזה זכיתי להיות מלאך, הראש כל המלאכים. עוד נקודה אחת שהוא אמר לו, הקפדתי מאוד מאוד לעבוד ביושר. מאוד הקפדתי על הממון. ככה אומר לו, זה היה שם בדור של חנוך, זה דור המבול, לפני המבול, אבל זה היה דור של גזל וחמאס. הוא אומר, מאוד הקפדתי על העניין של יושר בעניין ממון, ושתי הבחינות האלה זכיתי להיות ראש כל המלאכים. בסוף הוא מגיע, זה מגיע להיכל של אמרם, אבא שלו. אז אבא שלו אומר, הוא פוגש אותו, אז הוא אומר לו, אמרם אומר למשה, אומר לו, משה, בני, אני יודע למה באת לפה, באת לקבל את התורה, להניג את עם ישראל. ואתה למדך, אנחנו אומרים לו, אתה למדך, מהי הדרך הנכונה להניג את עם ישראל? ושמע בני לעצתי, ואם תלך בעצתי תצליח. אז אומר לו, היסוד הראשון שאמרם אומר למשה, אומר לו, היסוד הראשון, תחמול על כל אדם. וגם אם תראה את הפושעים והחוטאים שבדור, תדע שעיני שכלם עיוור אותם, והם כבר בולבלים לגמרי, אינם יודעים להבחין בין קוצים לשושנים, בין טוב לרע, ועל כן אל תיחס עליהם, רק תרחם עליהם. ודע, כך אומר, שהחכם הכועס, הרי הרפואות שהוא יכול לתת לאנשים, זה כמו רופא אליל שנותן רפואות. כי הכעס זה כמו סיגים בחוכמת האדם, פסולת בחוכמת האדם. על כן ראה לחמול על כל בריאה ובריאה. ושם אנחנו מבינים איפה משה היה קיבל כאלה רחמים, רק להתפלל על עם ישראל. אחרי כאלה רבס שהדריכו אותו, אז כבר לא יכל ללכת בדרך אחרת. אז זה הבחינה של השני אל המלכות, וזה מה שאפילו הצדיקים הכי גדולים, שם יש שם חנוך מספר לו מה שעבר, ואברהם אבינו מספר לו, ונוח, כל אחד מספר לו איזה ניסיונות, איזה התמודדויות עצומות היה לו כל ימי חייו. אבל בזכות זה שזכו ללכת, לא להתייאש, להמשיך ללכת הלאה, זכו להגיע למעלה המופלאה ביותר, מה שיש להם. אז זה מה שרבנו אומר, היה מבקשה זמן מרובה מאוד. וצריך ללכת, רבנו אומר, במדבריות, בשדות, ביערים, מה זה השלוש בחינות האלה? כל ההרפתקאות שעוברים על האדם בעולם הזה. כמה האדם צריך לעבור בעולם הזה, אבל כשאנחנו מחפשים ומבקשים את נקודת האמת, אז על ידי זה נזכה לעבור את הכל. עכשיו, ברשותכם, אני רוצה להגיד כמה מילים להעברה, גם להעברה לגבי משהו שהיה בשבוע שעבר. בשבוע שעבר דיברנו קצת על הפעילות של העמותה של קייל תהרוג, וציינו מה בעיקר הפעילות שלנו. והזכרנו שזה למעשה שלושה דברים, והיום ברוך השם, מאוד מאוד משתדלים, מאוד עושים מסירות נפש, אבל הייתה אי הבנה מסוימת. אז אני רוצה להבהיר את הנקודה הזאת. זה הסתבר אחר כך. הפעילות של קהל תהרוג זה, בעזרת השם, הפצת תורה, חסד, וכרגע הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לעזור לרב ברלנד בכל המהלך, שאנחנו מאוד מקווים שנשמע בשורות קרובות וניסים בקרוב לכל הדבר הזה. אבל זה השלוש בחינות, זה השלוש תחומים שכרגע אנחנו עוסקים. מה שדיברנו, לעשות הוראות קבע, לקהל תהרוג, הכוונה היא לעזור לעמותה להמשיך את הפעילות שלה. זה לא, ההוראות קבע הם הולכים אל העמותה עצמה, מכיוון שההוצאות של העמותה הן מאוד מאוד גדולות, וזה כמעט, זה יום יום, זה מלחמה מאוד גדולה,
ובעקבות כל מה שקרה לאחרונה, דברים טובים, לא דברים לא טובים, ברוך השם דברים טובים, אבל בד בבד עם כל זה עלו ההוצאות. זה גם מצד ההפצה, יש יותר ביקוש, זה גורם שאנחנו צריכים יותר, ההוצאות הולכים וגדלים, וגם מצד כל המהלכים עם הרב, גם זה גרם שההוצאות הולכות וגדלות. לכן, מה שביקשנו, הוראות קבע, זה לעמותה עצמה שתוכל להמשיך לתפקד בכל הפעילות שלה. והיום זה, אנחנו כל יום ויום, כל אנשי העמותה, ממש נלחמים על ההמשך, וברור לנו שהיצר הרע עושה את כל ההשתדלות שלו להפריע לנו, אנחנו ממש רואים את זה, ועל ידי, אני רוצה לחזק את מי שעשה, ומי שיכול לעשות, והוא או שאנשים שהוא מכיר, צריך לדעת, זה ממש הקיום, הבסיס, היסוד של כל הפעילות של העמותה, זה על ידי ההוראות קבע. כמעט אין הכנסות אחרות מלבד ההוראות קבע. אני אגיד לכם שהיום המצב הוא בערך שההוצאות הם חצי, סליחה, ההכנסות הם חצי מההוצאות, כל חודש וחודש. זה בערך היחס בין ההכנסות להוצאות. לכן, כל מי שיכול לעשות מסירות נפש בנקודה הזאת ולעזור בדבר הזה, זה ממש קיום כל המהלך, לקיים את כל המהלך. ואני גם רוצה להגיד פה שברוך השם, היו כמה וכמה אנשים בשנה האחרונה שעשו מסירות נפש גדולה מאוד, ואני חייב לציין שאני בעצמי הופתעתי מגודל הניסים שראיתי שקרו להם. היה יהודי, היה במצב נורא מאוד, אי אפשר לתאר בכלל איזה מצב נורא, ומשמיים עירו את רוחו, ממש עשה מסירות נפש, באמת פעל הרבה ועזר הרבה מאוד, ממש ראינו תוך תקופה יחסית קצרה של כמה חודשים, יצא ממצב שלכאורה היה נראה אבוד, לא היה ממש נראה מצב לגמרי לגמרי אבוד, ואי אפשר לתאר, פשוט זה התהפך בצורה כל כך קיצונית, והיום בן אדם שלא יודע אם היה בא לעולם הבא, עם השול תחתיות, האנשים בשול תחתיות היו מוכנים לקבל אותו, הם היו זורקים אותו משם, היו אומרים לו לא תחפש מקום אחר, אנחנו לא מוכנים לקבל אותך, והיהודי הזה היום אי אפשר לתאר באיזה מצב, מקום רוחני הוא נמצא, ממש ראינו כאלה ניסים מופלאים מאוד, ועוד ועוד בכל הבחינה הזאת, לכן העניין של העזרה צריך לדעת זה ממש קיום, הקיום של כל הפעילות שזה ברוך השם, הרבה מאוד השם מזכה את העמותה לעסוק הרבה מאוד בהפצת התורה בכל העולם, ומשתדלים מאוד, חשוב לי להדגיש את זה, שאנחנו מאוד מאוד משתדלים גם לעזור כמה שאנחנו יכולים למשפחות עניות, שגם זה מצוות השעה, וכל העניין של הרב, לכן כל מי שתורם ממש נכנס לכל המהלך הזה, הוא הופך להיות חלק מכל המהלך הזה בעזרה הזאת. תברוכו.